الو پروین جون سلام، انشالله که حالت خوبه و خوشی. تولد 80 سالگی تو تبریک میگم، انشالله 120 ساله باشی، سایت سر بچکات و نبکات باشه، کام همشون رو به خوبی و خوشی ببینی، خیلی جشن تولدت خوب و خوش باشه و جای منم کاملا خالی باشه اونجا. لاخوتي عكرا پروین جون مزل تو ویبولدت 80 شلخ הרבה אושר, בריאות, שמחה וכל מה שאת רוצה שיתגשם לך. תהני מהילדים ונכדות ותמשיכי להיות פעילה ותבואי לבקר אותנו. אני אוהבת אותך מאוד מאוד, חבל שאנחנו לא משתמשים בשמחה שלה. נשיקות ממני. پروین جون، خواهر عزیز، مزل توف، تولد 80 سالگیت مبارک، ایشالله که 120 سالای خوب برسی، یا به قول مرحوم اون نوروز که میگفت حالا 120 سال بس نیست، بعد 150 سال، یا به قول اسرائیلیا عد میا کسریم، ایشالله که همیشه سلامت باشی، همینجور بتونی فعال باشی و لذت ببری از بچکات، از نوهات، از خانوادت. ایشالا که با نامزد و زن ادموند بتونی جشن بگیری و خیلی خیلی دوستت دارم. تو خواهر خیلی بی نظیری هستی، از زرنگی، از محبت، واقعا یک نمونه و الگوی محبت و خانواده دوستی برای همون هستی. خیلی حیف که ما نیستیم که با جشن بگیریم. ایشالله اگه ما برای شلخت اومدیم با هم یه دور دیگه یه مهمونی میکنیم. Love you a lot. پروین היקרה שלנו, מזל טוב, תמשיכי להיות כמו שאת ולהצליח בכל מה שאת רוצה, וכמו שאחרים אמרו, תבואי הרבה להתארח אצלנו ואנחנו אצלך, עוד הרבה שנים טובות ויפות. חיילה פרווין היקרה, הדודה האהובה שלי, שיהיה לך המון מזל טוב ליום הולדת 80. 80 זה רק ההתחלה, נראה לי אצלך. שתמשיכי להיות כזאת חכמה, תמיד מחייכת, תמיד עם סיפורים טובים, מבשלת עד 2 בלילה, שונאת לקום בבוקר, בדיוק כמוני, רוטנת בבוקר. שתמשיכי לארח אותנו כל כך יפה כל פעם שאנחנו באים, אני מקווה שנבוא עוד ועוד יותר, ותבואי לבקר, אל תפסיקי להגיע לכאן, כי אנחנו מאוד אוהבים שאת באה. המון נחת מהילדים, הנכדות וכל המשפחה. אוהבת המון. ג'יגרם, בת 80, איזה מותק, איזה כבוד, איזה זכות שיש לי כזאת דודה מיוחדת, מקסימה, כמו אימא, כמו אימא שלי, ממש כמו אימא שלי, ותמיד תמיד היית שם בשבילי, ואני מאחלת לך הרבה בריאות, המשך נחת מהילדים ויום הולדת שמח. נשיקות זיו. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לך לפרווין. מבורק, מבורק, תולדת מבורק. לך לפרווין היקרה, דודה נהדרת. מזל טוב. מזל טוב, שיהיה לך יום הולדת שמח. חבל שאנחנו לא שם לחגוג איתך ולשמוח איתך. נכון. אנחנו מאוד מאוד אוהבים אותך, תמיד כיף להיות איתך, מתעניינת בכולם, חשוב לכולם, שלכולם יהיה טוב. ואני מאוד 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 אוהבת אותך ומאחלת לך הרבה בריאות והרבה נחת מסובבים אותך, ושיהיה לך כיף. נשיקות ממני וגם... וממני.
ודש מחזי ומעדי. ביי ביי. מזל טוב. מזל טוב. לתרבין שלום, מזל טוב ליום הולדתך ה-80. רוצים לאחל לך המון רגעי עושר, שמחה, נחת מהילדים והנכדים הנפלאים. Happy birthday עד 120. תמשיכי לשעשע את כל המשפחה ולספר לנו את הסיפורים המעניינים שלך. תודה על כל התמיכה, האהבה, האכפתיות, העצות הטובות. אוהבים אותך המון. מקווה שאני אתראה. כן, מקווה שאני אתראה בקרוב. ביי. ביי ביי. חלה פרווינה יקרה, המון מזל טוב ליום הולדתך ה-80. אני מאחלת לך דבר ראשון בריאות. הרבה הרבה שנים של אושר. תמשיכי ליהנות מהילדים, מהנכדות המקסימות. תבואי לבקר אותנו, והכי חשוב, תמשיכי לשלוח הודעות מרגשות ומצחיקות בוואטסאפ. באהבה רבה. היי חלה פרווין, הרבה מאוד מזל טוב. מאחלת לך עוד הרבה שנים נוספות, טובות אפילו יותר. אני מקווה שתמשיכי לבקר אותנו פה בישראל, ותמשיכי לארח אותנו יפה בניו יורק, וכל שאר הדברים שיחלו לך. מזל טוב. היי, חלה פרווין. חלה פרווין. Happy birthday. Happy birthday. Happy 80th. Hope you're having a great time. Hope you enjoy your party. Wish we could be there. Indeed. Yeah. Tavalodat Mubarak. And many, many more. Happinesses, joys, and fun, fun, fun with everyone. Absolutely. Many more. Bye. Bye-bye. Love you. Love you. Take care. Have a great time. Send lots of pics. Have a great time. Bye. Happy birthday, Khalil Parin. And enjoy your 80th birthday. We all miss you here in London. And we hope to see you soon. But for now, just birthday wishes. And... yeah, enjoy your birthday, have a great time, and yeah, bye! Hey, Parvina Ikara, mazal tov liyom holedetech ha-80, shetizki l'harbe shanim tovot ve'me'anot im ha'iladim, im ha'nechadot, im ha'kalot, ve'bezrat ha'shim gam im ha'ninim. Ohavim otach me'ot, Eli, Tzila ve'Tzachi, שיהיה לך רק טוב וכל טוב. אני לא מאמינה שתהיית בת 80. אני מאחלת לך שתהיי אימא וסבתא בריאה ומושרת. יום הולדת שמח. פרווין יקרה, מזל טוב ליום ההולדת, 80. אני מאחלת לך הרבה בריאות, אושר, מזל טוב, נחת מהילדים, מהנכדות המתוקות. והרבה הרבה בריאות, מקווה שתבואי לבקר בארץ ונראה אותך ותהני מכל המשפחה לעוד הרבה הרבה שנים טובות ומאושרות. Happy birthday, פעם יחלו, מזל טוב! ישאלה כסערה בישראלה בשין, סעיית ונסערה בת שעון, אבוא, המבוא שישאלה. We love you so much, we miss you, we wish you will have an amazing year. תהילה, what do you want to say? Da, happy birthday, say happy birthday, mazal tov. Do bye-bye. Bye-bye. Go. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Parvin, happy birthday. יום יום הולדת, היום יום הולדת לפרווין, היום יום
יש.